אצל רמי שרבני אני VIP, הוא לא מסתפק בלתת לי עובד אחד, הוא הביא לי עוד עובד, וכרגע מתקינים לי את הרמקולים מהסדרה 3, שזה יותר טובים מהרמקולים הקודמים, והוא יזכה אותי על הקודמים. כל השאר זה פשוט להתקין את הדברים שהוצאו מהרכב הקודם, כמו מצלמה אחורית וקדמית, וכמו הזקה. זהו, הרכב יהיה עכשיו מושלם.